יש בן אדם מאוד מאוד, זה, הבן שלו חזר אצלי בתשובה. שנים, בן פורת יוסף, איזה ילד, נשמה, חבל על הזמן. ראיתי בחופה איך האבא מתרסק, בוכה. זה בן אדם, אבא שלו זה בן אדם רציני מאוד. היה שומר של אחד הגדולים בעולם התחתון, אבא שלו נראה ככה. עומד ככה. אז בן אדם זה, אתה רואה אותו, אני אסתכל עליו, אני רואה אותו, אני מכיר את ה... זה מעצמי, אני מכיר את זה. שבוע שעבר זה מה שקרה לי. בבר מצווה זה מה שקרה לי. אתה רואה את הבן אדם מתאפק, לא לפתוח את הפה ולפקוע, אתה מסתכל את העיניים שלו, דם יורד לו. אמרתי לו, דודי, ראיתי שהתרסקת בחופה. אתם יודעים מה הוא אומר לי? מה קרה לך? קודם כל זה הבן שלי. הבן הגדול שלי שאני מחתן. דבר שני, אתה יודע איפה הוא היה זרוק? ולראות אותו עכשיו ככה עם בגדים של בן תורה, חתונה מופרדת. רציתי לעשות לו חופה. הרב, חכה, חכה. אבא שלו אומר לו, בוא, אנשים מחכים כבר תשע. לא, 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 אני הולך לעשות התבודדות חמש דקות, דבר עם השם, אחרי זה אני בא. זה שאתה בוא. אמרתי לו, שמה, אומר, שמה, לכבוד סבא, סבא פה, בא במיוחד בבית חולים. בוא, אמר, אתה יודע מה, לכבוד סבא אני בא. אמרתי לו, תתבודד מתחת לחופה, אמרתי, אתם צריכים לראות אותו. כולם מסתכלים עליו. איזה המשוגע הזה? הם לא יודעים שהם משוגעים. יש פה בן אדם אחד נורמלי. הוא יצא מהמיצל לזבל, והיום יודע איפה הוא מונח בידיו של הבורא יתברך. מה אני רוצה להגיד לכם? אני רואה את מהחופה וכולי באושר, ואני עובר שם ואני רואה אחד. כמעט התעלפתי. תשמעו, אין סוף לשיגעון, אני אגיד לכם. אין כבר אדם, לא יודע כבר מה למצוא היום. הגילים, הגיל אחד, שני הגילים, שלוש, שש, 18, הגיל בגבה, קרס פה, קרס שם, נזם, זהב באף חזיר. הגיל בפופיק, הגיל בכתף, הגיל פה. בואי נה. אמרתי פעם למישהו, היה לו כל כך הרבה, אמרתי לו, תשמע, אולי אתה רוצה לתת לחובת כל הדעות מכה אחת, תכניס כידון, מי למעלה עד למטה. הוא צוחק. זה למה אתה צוחק גם טומטם, תגיד מה, אתה שבת זולו? עוד מעט תראו, אני אומר לכם, זה לא ירחק היום. אני זוכר שהייתי ילד, מי שזוכר שהיינו ילדים, המבוגרים לכם זוכרים, היו אלבומים של העולם המופלא, זוכרים? היה שמה תמונות של כושים. הם היו שמים צלחות, מי שזוכר, בתוך הפה שלהם. צלחת. היו שמים טבעות בצוואר, להגביע את הצוואר, היו כאלה 12 טבעות, הצוואר מתרחב, תורי ג'ירפה, מוצאים להם את הטבעות, הראש נופל, ככה. זה גלגול של, של ג'ירפה. דברים הזויים, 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 אני אומר לך, היית רואה שמה, מכניסים כמו שיפוד חד פעמי לאף, זה יוצא משתי צדדים, אני אומר לכם, עוד מעט זה יהיה פה גם.